מנחם עזרא לפנה שאל עבורנו, מי הם האישים הבאים ולדעתכם מנהיג הימין היום? ועוד פעם אני אומר, זה בקרב מצביע ימין. פייגלין 13%, בן ארי 12%, כצל'ה 6%, נפתלי בנט 5%, אורלב 3%, דני דיין מזכ"ל יש"ע 3%, אורי אריאל 1%, דניאל הרשקוביץ 0%, 40% אף לא אחד מהם. אני מניח שאותם 40%, אם נשאל, יתחלקו בין איווט לבין ביבי באיזשהו אופן. כן. אנחנו רואים כאן בעצם באופן מאוד מובהק שפייגלין ובן ארי, שאפילו מייצגים קו קיצוני יותר מהלקוח שלנו, הם פופולריים יותר בקרב הימין כמנהיגים. זאת אומרת שאני חושב שמה שאמרו כאן ספי, מה שאמר כאן ישראל, סותר את מה שאתה אומר, לא פשרה, יותר קיצוני, יותר רדיקלי, יותר ימינה, זה המקום שבו צריך להיות. ארנון, לספח את יהודה ושומרון זה הדבר הכי קיצוני שאיש ימין יכול להגיד. כן, אבל איש קיצוני, אבל איש ימין קיצוני צריך להגיד, צריך להגיד משהו אחר. צריך להגיד, אנחנו נספח מהנילוס עד הפרט, אוקיי? ולא בשלבים, אלא עכשיו. עם הפלנל או בלי הפלנל. עם הפלנל, ולא בשלבים, אלא עכשיו. דרך אגב, הנתון המעניין מבחינתי זה בנט. כן, נפתלי, יפה מאוד. כי פייגלין, חבר כנסת, הוא הרבה הרבה שנים רץ בליכוד עם הטיקט הזה. בן ארי, הוא עוזר של חבר כנסת. בן ארי, ממילא, עושה מאוד מאוד ברעש ציבורי. פייגלין, דרך אגב, לא חבר כנסת, בליכוד הכוונת. פייגלין לא חבר כנסת, הוא בליכוד. הוא בליכוד, נכון, מנהיגות יהודית, והוא כל הזמן מתמודד מול ביבי, ברגע שהוא מתמודד מול ביבי, תודה על התיקון, ברגע שהוא מתמודד מול ביבי הוא מקבל... הוא בלבל מסוים, בהחלט.